ערב טוב, אזרחי ישראל. בפתח דבריי אני מבקש לברך את אחינו ואחיותינו בני העדה האתיופית שחוגגים היום את חג הסיגד. יוצאי אתיופיה כתבו פרק חדש בסיפור הציוני. הם שמרו על הגחלת היהודית במשך דורות ארוכים. הם גם עברו מסע קשה ביותר בדרך לארץ. כולנו מצדיעים להם על תרומתם לחברה ולמדינה. אני מגיע לכאן מישיבת קבינט הקורונה. אני מיד אפרט את ההחלטות החדשות שקיבלנו במסגרת המאבק הנחוש שלנו במגפה העולמית. אבל ראשית, כמה מילים על החיסונים. אני בטוח ששמעתם את החדשות המצוינות מהיום של חברת מודרנה על כך שהיא פיתחה חיסון לקורונה ביעילות של 94.5%. כבר בחודש יוני אישרתי יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין את החתימה עם חברת מודרנה על אספקה של חיסונים לישראל ואני רוצה להבטיח לכם שישראל תהיה אחת המדינות הראשונות שתקבל את החיסון של מודרנה.